צהריים טובים לכולם, ברוכים הבאים לפסטיבל דוק אביב 2020. אני קוראים יערה עוזרי, אני מנהלת התוכנית של דוק אביב, ואנחנו שמחים לארח בפסטיבל את ערן פז, במאי הסרט ואני הייתי שם. אנחנו נעשה, יש לנו כחצי שעה לשוחח קצת על הסרט, ולמי שצופה בנו כעת, אפשר להשאיר שאלות באזור של ה-Q&A למטה, לא באזור של הצ'אט, באזור של ה-Q&A. אז שלום ונתחיל, ערן. שלום. על הסרט הזה, למי שבמקרה לא צפה וצופה בנו, הסרט הוא חזרה של ערן אל חומרים שהוא צילם בזמן שירותו הצבאי, חומרים שלא פשוטים, שכוללים פשיטות לבתים של פלסטינים, ומקפלים בתוכם גם את ההווי הפלוגתי, וערן חוזר לחומרים האלה אחרי הרבה הרבה שנים ומתמודד עם מה שהם גם מסמלים בשבילו ובשביל חבריו לפלוגה היום. אז תודה רבה על הסרט הזה, שבאמת מקפל בתוכו חוויות אישיות שהן מאוד לא פשוטות, וגם חושף מציאות שלא כולם מודעים אליה על איך שהיא נראית. אני חושבת שלהרבה אנשים שצפו בסרט זה מפתיע לראות את הדברים האלה בצורה חיה, ולא רק כעדות, זה ממש עדות בזמן אמת. קודם כל, איך אתה מרגיש אחרי יום אחרי הבכורה של הסרט? מרגש, מאיר, כן, זה מרגש הבכורה, זה אחרי שנתיים של עבודה, אז אתה, אם אתה לא מכליל את ה-20 שנה מהחומרים שצילמתי אז, אז שנתיים של עבודה על סרט, אז היום בכורה הוא בהחלט מרגש. באמת לסרט היו שתי התחלות, אחת לפני 20 שנה, כשהתחלת לצלם את החומרים, אולי טיפה יותר אפילו, והשנייה כשחזרת אליהם לפני שנתיים, נכון? אתה יכול לספר קצת על ההתחלה הראשונה, על המוטיבציה שלך לתעד, לצלם כל הזמן, להיות שם עם המצלמה, גם את חיי הפלוגה וגם את הפשיטות על הבתים של הפלסטינים? דבר ראשון, את המצלמה ביקשתי לבר מצווה. זאת אומרת, כנראה כבר אז כזה אהבתי לצלם. ועשיתי בכל מיני מערכונים עם אחותי וזה, ובאיזשהו שלב בצבא, שלב די מאוחר, שכבר, אני חושב שזו שנה האחרונה שלי בצבא, גם בתור ותיק בצבא אתה צריך מרגיש יותר נוח לפחות מקשיב לקצינים. אז הבאתי את המצלמה ו... אני חשבתי שאני מתעד כזה חברים. זה היה כזה, הווי כזה, היה לנו כיף, והיינו מלא חבר'ה, זה הרגיש כמו טיול כזה, שלא נגמר כזה, אפילו כשהיינו בשטחים, אפילו גם ראינו תרבויות שונות, זה ממש סוג של טיול. אבל לפני שהיינו בשטחים, אז פשוט רציתי לצלם את החברים, כמו לצלם טיול לאילת. וביום שהבאתי את המצלמה, הקפיצו אותנו לטול כרם, ממש באותו יום, אז פשוט הבאתי את המצלמה והתחלתי לתעד את ההקפצה ואת כל ההתמיסה והכל התחיל שם. וזה תוך כדי שאני מתעד, אני מבין, ונראה לי גם החברים מבינים, שאני מתעד משהו שיותר מהכיף של החבר'ה ביחד. ולמרות שזה מין גיל כזה, אני חושב שאתה... אתה לא משנה מה, המטרה שלך בחיים היא ליהנות בגיל הזה, אתה כאילו, שום דבר לא יעצור אותך. אז זה גם חלק שמורגש בסרט, זה מין רוח נעורים כזאת שהיא חזקה מהכל. ומשם זה התגלגל, ונכנס לקלטות. אבל זה נדמה שלמרות שלקחת שם חלק פעיל, ואתה מספר על ההווי ורוח הנעורים, גם אתמול... באולפן שלנו, המפיק שלך, צפריר כוחנובסקי, דיבר על זה שהסרט הוא בעיקר עדות למה שנערים צעירים יכולים לעשות בעת מלחמה, ולא להיות מודעים אליו, לא להבין מה הם עושים. אבל נדמה בכל זאת מהחומרים ומהסרט שהיה משהו בך שהרגיש לא בנוח, שאולי אפילו התנגד בעיקר להדחקה הזאת. ומעניין אותי לדעת האם בפלוגה הצגת אז איזשהו קול אחר. אני אתן לזה שתי דוגמאות ככה כדי לדייק.
יש איזה קטע שאתה מצביע, כולם מצולמים בסלון, ואתה מצביע על העובדה שמאחורי, מה קורה שמאחורי הדלת, אתה שואל. ואתה ממש כמו חולב מהחברים שלך את, את האמת הזאת, שמאחורי הדלת יושבת משפחה פלסטינית. או כשאתה מאיר לאחד החיילים, למה הוא מניח רגליים על המיטה של המשפחה. נדמה שיש שם איזה קול אולי מצפוני. אני לא חושב שאז הרגשתי כאילו איזשהו, אני באמת אומר, אני לא חושב שאז הרגשתי איזשהו מצפון. יכול להיות שזה היה חבוי מספיק שאני לא ארגיש את זה, אבל אני, וזה מתבטא בצילומים וההתייחסות שלי. אבל זה, להרגיש מצפון בסיטואציה הזאת זה מין גלגל כזה שאתה, זה כדור שלג, זה מתפוצץ מהר מאוד. זה, אתה לא יכול להיכנס לזה. כשאתה שם, אתה לא, אתה... זה מקום שכאילו המצפון בו צריך להיות בשליטה, כי זה אחרת אתה תאבד את זה. יכול להיות, אתה יודע, קשה לי להעיד על עצמי, אבל יכול להיות שכאילו בעצם זה שגם הבאתי מצלמה והסתתרתי מאחוריה, כמו שבסרט אני גם קצת מסתתר מאחוריה כאן ציור, יכול להיות שזה נתן לי איזושהי נקודת מבט קצת יותר נוחה להסתכל על הדברים בלי לחוות אותם, או להבין אותם, או לחקור אותם. יכול להיות שהמצלמה גם הקלה עליך אולי לבטא את הקול הזה, ששוב, אני אקרא לו קצת מצפוני, כי זה מה שאני חשתי מהסרט, בגלל שהיא לא יכולה להסתיר את מה שמתרחש, היא משמרת, מתעדת, אוגרת את הזיכרונות האלה, אולי זאת אחת הסיבות שהתחלת לתעד, אולי אפילו אז לדעת. אני חושב שהיה ברור שקורה שם משהו גדול, שמשהו, משהו גדול בחיים שלנו, כאילו. אני חושב שכולם היה ברור שאנחנו עוברים איזושהי חוויה שהיא לא תשכח. ו... כולנו הרגשנו שקורה שם משהו ממש משוגע. זה היה ברור. כולם ידעו שהם בצד המשוגע של האופי שלהם. זה היה ברור, וזה גם היה כזה... תמכנו אחד לשני להיות משוגעים, כאילו עזרנו אחד לשני ככה להרגיש נוח עם, עם השיגעון, עם זה שאתה... שאתה משחק כאילו... משהו שזה מין... נוח עם הפורקן הזה שאתה, שאנחנו כל הזמן היינו באיזה מין מתח מאוד גדול, וכל הזמן פרקנו ככה את המתח באיזה מין, מה שרואים בסרט, באיזה מין כמו שאנשים פורקים את המתח מהעבודה בסוף יום במסיבה, כאילו ככה זה פשוט היינו בפיק הזה של המסיבה היינו כל הזמן. אני חושב שהנתק... מהחברים, הנתק של 20 שנה, שרק בחזרה המחודשת לחומרים של הסרט, חברתם שוב, אתה חושב שהנתק הזה שמר באיזושהי צורה על, על המצב הזה? אפשר לכם לשמור על... גם אני רוצה להגיד לך שגיליתי משהו מאוד מעניין בסרט, ש... אף אחד לא מדבר עם כמעט אף אחד על החוויות שלו מהצבא, אלא אם כן הוא פוגש מישהו שחווה חוויות דומות. אנשים לא מדברים לא עם אנשים, והם עם האנשים שלהם יום-יום, לא עם חברים לעבודה או משהו. אני חושב שיש אפילו כאלה שהולכים למילואים במיוחד כדי שיהיה להם אופציה לדבר עם אנשים שחוו את החוויות האלה, לדבר איתם קצת. הנתק מהם הוא כאילו הכרחי, כי כל אחד הולך לדרכו, אנחנו אנשים נורא שונים, הגיבוש שלנו שם בתור חיילים ביחד הוא... אז היינו מאוד ביחד, היינו כאילו ממש ביחד, כאילו, אתם מתקלחים ביחד. אבל כשיצאנו לחיים האזרחיים שלנו, כל אחד הולך לכיוון אחר לגמרי. ומה שכן, שאחרי 20 שנה שחזרתי להם עם רובם לא הייתי בקשר בכלל, ובוריס אולי פעמיים שלוש דיברתי לפני כן, שהוא אחד הגיבורים.
אז החיבור עכשיו הוא מיוחד, באמת, הוא לא... זה הפתיע אותי... זה הפתיע אותי כמה אהבה נשאר אחד, נשאר לנו אחד לשני. זה איזשהו... אני חושב שזה משהו שאתה... שברגע שמישהו שומר לך על החיים, ואתה שומר לא על החיים, זה כמה שזה נשמע קלישאתי, זה משהו שנטבע בך, זה קצת כמו אבא ובן, שהאבא שומר לך על החיים, אז אתה כאילו, אתה לא שוכח את זה אף פעם. זה כאילו משהו שנשאר. האחריות שיש לך, שהייתה לך עליהם, האחריות שהייתה להם עליך. כשהיינו שם, נראה לי הדבר ה... מבחינת סכנה וחשש וזה, או מבחינת היצר כאילו לרוץ ועם הנשק, הוא בעיקר בא מהמקום הזה של פשוט לשמור אחד על השני. לא חשבנו על דברים גדולים יותר אז. וגם זה מין אזור כזה של... זה אזור, זה כמו... זה אזור כזה של שיגעון כזה שהיינו בו ביחד, ואנחנו מבינים אחד את השני, וקשה, כשעשיתי את הסרט, אז הרבה אמרו לי, תשמע, אי אפשר להסביר את זה, אי אפשר, זה נראה נורא, זה פשוט יראה כמו, אף אחד לא יבין את זה, פשוט יגיד אנחנו משוגעים, אף אחד לא יבין מה באמת עברנו שם. מבחוץ זה פשוט נראה כמו שיגעון. ואני התעקשתי. אני חושבת שזה הכוח של הסרט, שהוא... כן, תשמעי, ולד, הצלם, אמר לי, צוטט צלם אחר, תמיד שאני לא זוכר את השם שלו, שאולי גם צוטט צלם אחר, אמר לי שהסרטים תמיד מדברים על הנושא שיש לכל סרט, זה שדברים זה לא כמו מה שהם נראים. וזה הכוח של סרט, שאתה יכול לקחת משהו ולקלף את הקליפה שלו, כי במבט ראשון דברים נראים מאוד שונה. אם מעמיקים איתם, אז חושפים את הצורה האמיתית שלהם. בכלל הסרט עוסק הרבה מאוד בהתבוננות, כלומר בעיניים שלך, גם כחייל צעיר וגם בתור מי שאתה היום, גם דרך הציורים אתה מנסה להתבונן באנשים ומנסה ככה להגיע לנימי הנפש שלהם. ואני רוצה לחזור לסצנה אחת שבה את אחת הדמויות בסרט אתה לא מצליח לסיים לצייר, ואתה אומר שם גם שאתה לא רוצה להמשיך את הציור. אתה יכול לספר רגע עוד קצת על הרגע הזה? אני חושב שהרעיון עם הדמות הזאת היה מאוד קשה. סלע הוא המשיך להתעסק בנושא הזה אחר כך הרבה עם עצמו או בכל מיני צורות, והוא גייס תשובות לכל דבר, והוא היה מאוד חד, והיה לי מאוד קשה להגיע אליו. ואני מצייר אותו ומדבר איתו, שזה דרך אגב גם משהו שהוא לא פשוט בפני עצמו לצייר ולדבר ביחד. ואני מרגיש שאני לא מצליח להגיע אליו. אני לא מצליח להגיע למקום שאני מדבר איתו על משהו שהוא מעבר שהסאבטקסט שלו הוא לא כל הזמן, זה בסדר או לא בסדר מה שעשינו. ושם נשברתי שם ברעיון, כאילו לא יכלתי להמשיך. ומה שקרה בצורה אוטומטית, ברגע שנשברתי, זה שהוא גם היה הקצין שלי, אז הוא כאילו זה כאילו חזר אליי, הוא הפנה אליי פתאום את השאלות, ופתאום הוא נהיה קצת המראיין שלי שם, כשאנחנו בחוץ. וזה, הציור פה עדיין לא גמור. זה יכול להיות שברגע הזה הרגשת שהוא רואה אותך, וזה לקח לך, בתור מישהו שפתאום נחשף ונראה, זה לקח לך את היכולת לראות בעצמך? הוא...
היה קצין שלי, והוא גם דמות כזאת, קצת אבאית כזאת, אז הוא... התקשור שלנו באמת שונה, אני הייתי רגיל שהוא זה שדואג לי, הוא זה ש... ששואל אם הכל בסדר, הוא זה, אני לא... אני כאילו בתור חי רק כעסתי עליו, כי זה מציק לנו. אני רוצה לדבר גם, מישהי כתבה את זה מהקהל, ואנחנו גם בהזדמנות זו אני אזכיר שאפשר לכתוב לנו שאלות באזור ה-Q&A, ואנחנו תכף נגיע גם לשאלות מהקהל. אני רוצה לדבר על הסצנה עם אמא שלך והתפקיד שלה בתוך הסיפור הזה. היא מספרת בסרט שכשהיית חוזר מחופשה מהצבא, היית ככה זורק את הקיפק ואת הנשק ומחבק אותה ופורץ בבכי על הכתפיים שלה. והיא תיארה את זה כזה שבכך אתה מנקה מעצמך את מה שעברת כדי שתוכל להתחיל בחופשה. ומעניין אותי לדעת אם אתה מקבל את האמירה הזאת, את התפקיד הזה של אמא שלך לספוג את הדמעות ולסייע לך לנקות את עצמך. והשאלה מהקהל בהקשר הזה של הסצנה הזו, מירונית, האם גם אתה הדחקת את החוויות האלה במשך שנים, כפי שמרבית החברים מתארים? בטוח הדחקתי, את האמת שאתמול בפרימיירה הגיע בוריס, שהוא אחד החברים, והוא הזכיר לי כל מיני דברים, כל מיני סיפורים שהם כאילו צריכים להיות מטורפים, אתה חייב לזכור אותם, ואני לא זכרתי אותם. זה בכלל משהו שגיליתי בסרט, משהו מדהים, ואני זכרתי המון דברים, גם היו מצולמים, והסתכלתי על כל מיני סצנות ואמרתי, לא יכול להיות שבן אדם, דבר כזה קרה לו, והוא ישכח את זה. כשקורה דבר כזה למישהו, הוא לא שוכח את זה לעולם. ואז אני מראה להם את הצילומים האלה, והם לא זוכרים. ואתמול בוריס הפתיע אותי גם, וסיפר לי כל מיני סיפורים מטורפים, שאתה אומר לך, אם זה קרה לי, אני צריך לזכור את זה. ואני לא זוכר את זה, אז לא זוכר. הוא ניסה לרדת לפרטים ולהזכיר לי, ואני פשוט לא מצליח להיזכר ברגע הזה. ואם אני זוכר, נגיד, רק את ממש רק את הפקודה ששלחו אותנו לאיזה משהו. לא זוכר מה קרה אחרי הפקודה. אני חושב שזה הדחקה, כן. שמדחיק זה כאילו להדחיק זה, זה פועל, אבל אתה לא עושה את זה בפועל. זה כאילו זה קורה, זה מדחק. אז אתה לא מזהה את זה שאתה מדחיק. אתה לא פועל ומדחיק ואומר, הדחקתי. זה קורה ואתה לא יודע שזה קורה. אתה מגלה שזה קרה, בדיעבד. זה מובן מאוד מהסרט, גם מהסצנה שהזכרנו עכשיו של אמא שלך, שההדחקה הזאת מאפשרת את המשך קיום החיים. זאת אומרת, זה חלק מאיזשהו ניקוי שאתה עושה לחוויות האלה, כדי שתוכל להמשיך בחופשה, כדי שתוכל לקיים חיי משפחה. כן, היחסים בין להציף דברים ובין להדחיק אותם, הם צריכים להיות בלנס טוב. רק להדחיק זה לא משהו, להציף הכל בבת אחת זה לא משהו, זה... צריך לשמור על זה. אתה חושב שבמידה מסוימת לסרט הזה, אבל יש כוח דומה, כמו הכתף של אמא שלך, להיות מין כתף כזאת שעליה אתה משין את הראש, ואתה מזיל דמעות, וככה, זה מסייע, העשייה של הסרט מסייעת לך להתנקות ממה שהיה? או שהוא מאפשר גם לקחת אחריות? את המסע הזה יכלתי לעשות גם בלי לצלם אותו, הסרט עשיתי אותו לא בשביל עצמי. המסע עשיתי אותו בשביל עצמי. הסרט עשיתי אותו בשביל לעורר מחשבות, לפנות לאנשים, לספר את הסיפור, לדבר קצת על עלינו, על החוויה הישראלית, על מה זה גבר ישראלי, ממוצע אפילו אפשר להגיד. מאיזה נקודה הוא מתחיל את החיים, את החיים העצמאיים. עד אחרי הצבא אתה תמיד, אתה תמיד במסגרת, שלא אתה בחרת. ואת החיים העצמאיים שלך, אתה מתחיל מאחרי הצבא.
הרבה אנשים, בייחוד גברים, מתחילים את החיים ממקום כזה. ככה, ככה, כמו שנראה הסרט, זה הרגע האחרון שלהם בצבא. יש שם אנשים באמת שהתשתחררו מיד אחרי הפעולות האלה. ומתקשר אליי אחד מהסרט, אלכס, שהוא לא מרואיין שם, אבל הוא דמות חשובה בסרט, אחרי הטרלר, הוא אמר לי, אני הייתי לפני שחרור, אני כבר לא הייתי שם. אני רואה את זה, זה זמן מת, מבחינתי זה היה כאילו חיכיתי בתור לרופא שיניים, אתה יושב בכיסא ואתה מחכה, זה זמן שהוא לא קיים. חיכיתי להשתחרר, אני עוד רגע כאילו לא הייתי שם. אבל לא הייתי שם, הוא רקד טרנסים ועשה המון דברים משוגעים שם להעביר את הזמן. וזהו, משם הוא השתחרר, הוא ספציפית גם עזר לגרמניה, אבל משם הוא השתחרר והתחיל את החיים שלו. אני רוצה קצת לעבור לשאלות ותגובות מהקהל. יש פה שאלות של רונית ושלומית שכבר קצת דיברנו עליהן. שאלה של גיא. הוא שואל מה עוד היה בשיחת הטלפון שלך עם חסן אחרי שגילית לו שאתה צילמת את התמונה. ואיך הייתה הרגשה להגיע חזרה לבית שהיית בו במהלך המבצע והנוכחות שלך בבית שלו, והוא מוסיף תודה רבה על סרט מדהים. השיחה, היא באמת לא הייתה הרבה יותר ארוכה ממה שבסרט, אני יודע שזה נראה ממש קצר. זה היה בערך כמה גרסאות של מה שבסרט. הוא היה באיזה אירוע משפחתי שהתקשרתי, הוא יצא משם כדי לדבר בשקט, והוא ככה היה קצר מאוד, הוא היה מופתע מאוד. מהשיחה. וההתנהלות הייתה עם, זה היה שיחת ועידה עם מתורגמנית, שתרגמה את האנגלית שלי לערבית, ואת הערבית שלו לאנגלית. וזו הייתה התנהלות לא נוחה. לקח לו זמן להבין מה קורה, מי מתקשר, מה אני רוצה, וכשהוא הבין, הוא ענה את התשובה שבסרט. זה הפתיע אותך? ציפית? מאוד, באמת. באמת שמאוד. לא ידעתי למה לצפות, אם זה יכול להיות... היחסים שלי איתו, גם מחוץ לסרט, הם מורכבים לא פחות, זה לא כמו סרט עלילתי שיש קאט ואז באטמן וג'וקר הולכים לשתות קפה ביחד. זה אותם יחסים גם מחוץ לסרט, זה אותו מתח. אני עדיין נורא רצינו להזמין אותו לפרימיירה, שתהיה פרימיירה גדולה כזאת, כמו שהיה פעם, לפני הקורונה. עדיין אני במתח כשהוא כאילו צריך להגיע, אני עדיין, אני מאמין שגם הוא במתח ממני. לא... סרט עדיין. מה? הוא לא ראה את הסרט. ושלחנו לו את הקישור, לא דיברנו איתו מאז, ואני מאוד מקווה להזמין אותו לאיזשהו פרמיירה חגיגית. זה קצת הרס לנו את התוכניות, כמו הרבה דברים שהקורונה עושה בתוכניות של אנשים, אבל אחת עוד אחת זה... ציפינו, אפילו מירי התחילה כבר לעבוד על להביא אותו לצד שלנו בישראל ולפרימיירה. נראה שאני מאוד מצפה לראות מה הוא יגיד, מה הסרט. שאלו פה אם ביקשת את הסכמתו להציג את הצילומים שלו מעבר ומהווה בסרט? כן. אוקיי. ועוד שאלה, מה שינתה אצלך העובדה שהוא אמר לך שהוא סולח? אני לא יודע, אני עדיין, כל מה שאני רואה את הסרט, או שאני זן, אני רואה את הקטע הזה, אני שומע משהו אחר בטון שלו, הוא אומר, אני סולח. הוא אומר שם בסך כל פעמיים, אני סולח, ו... פעם ראשונה ששמעתי את זה, אמרתי, הוא סולח לי, פעם שנייה שמעתי את זה, זה היה נשמע לי, הוא נבוך, הוא לא יודע מה להגיד, אני כל מה שומע משהו אחר, אני...
אחת החוויות של העשייה של הסרט, של סרט דוקומנטרי, אני מאמין בכלל, זה שאתה מעכל ומבין מה קרה קצת אחרי הצילומים, אחרי העריכה. עדיין, אני עדיין מבין דברים בתוך הסרט שאני רואה אותם, אני עדיין רואה כל מיני פרטים שונים. אז אני לא יודע, אני לא יודע מה זה עשה לי. אני לא יודע אם זה... אתה אומר שזה עדיין עושה. עדיין עושה, כן. תהליך. אני אוסיף שאני חושבת העובדה שאתה בוחר לסיים את הסרט ברגע הזה אחרי הסליחה הזאת, יש לה המון כוח, כי אני חושבת שגם אצל הקהל, אני אומרת בתור צופה בסרט, זה משאיר יותר סימני שאלה מתשובות. זה לא מעניק איזשהו פתרון ככה קל ונוח. הנה, קיבלת את המחילה שאליה... הוא לא רצה לפגוש אותי. שיחלה. מה? הוא לא רצה לפגוש אותי, כששאלנו אותו שם אם הוא רוצה לפגוש את החייל, הוא אמר לא, שיתקשר בטלפון, הוא לא... כן. אני קצת הורס למי שלא צפה את האמת עכשיו, אבל... משתדל שלא להמשיך להרוס. אני רוצה להגיד על הסליחה הזאת ש... שוב, זה לא איזה אג'נדה שבאתי איתה לסרט, אבל זה ככה משהו שנבנה תוך כדי, ואני חושב שהסרט... הסרט אומר שאפשר לבקש סליחה, כאילו, זה טוב, זה בסדר, זה לא משנה אפילו אם אתה עומד מאחורי מה שעשית מבחינה פוליטית, או אם כאילו עשינו משהו לא בסדר לבן אדם הזה ספציפית. ואחרי שמבקשים סליחה, אפשר להמשיך הלאה. סליחה דבר ראשון צריך לעשות, אני חושב, אם רוצים להגיע לאיזשהו קשר יותר טוב עם הפלסטינאים. אני חושבת שאנחנו נסיים באמירה היפה הזאת, ובכוח שלה. אני מקווה שהסרט הזה יגיע להרבה מאוד אנשים, וגם האמירה הזאת שלך כאן בסוף, על הסליחה והיכולת שלה לריפוי. אני רוצה להודות לך שהצטרפת אלינו לשיחת צהריים. ותודה לכם שצפיתם. השיחה הזאת תהיה זמינה באתר של דוק אביב, גם למי שלא צפה עוד בסרט וירצה לצפות בה אחר כך. וזהו, צהריים טובים. להתראות. להתראות.